אז ערב טוב ותודה רבה לכולם. אנחנו במפגש מספר 43 של קהילה אונוטוק שקמה בזמן הלימודים של תואר שני באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית בקריה האקדמית אונו של דוקטור מיכל שפירא המהממת ששלחה לנו דש חם. ויש לנו את נטע המהממת שלנו. אנחנו כולנו נדהמו מנטע כשהיא הציגה לנו מצגת ראשונה שלה באחד הקורסים. מה זה היה? איזה קורס זה היה? של תליה, אני חושבת. של תליה? של מחקר, כן. בדיוק. בקורס פחות או יותר אחד המשעממים על דברים ככה, לא משהו אומרת. פתאום ראינו מצגת כמעט בתלת מימד, דברים מדהימים. אמרנו, רגע, רגע, מה קורה פה? אז דיברנו עם נטע, אמרתי לה, תקשיבי, את כזאת יצירתית ואת שקטה, אנחנו חייבים לפתוח אותך, לראות מה יש לך להראות לנו. ואז דיברנו. יש לי משהו להגיד, אולי זה יהיה מעניין. אמרתי, בלי אולי, זה יהיה מעניין ואת תגידי. ואז היא אמרה לי, ואני ישבתי עם פה פעור, אמרתי, לא יכול להיות שאת שומרת דברים כאלה בצנצנת שלך סגורה. אז יש לנו את הפלטפורמה הזאת, שהיא בעצם פותחת את הכישרונות, נותנת לסטודנטים בעיקר, הזדמנות לספר משהו, שזה איזשהו נושא שהם תשוקתים אליו, שזה איזשהו מסר שהם רוצים להביא. אז לפני שאת מתחילה, בגלל שאת כזאת סגורה, כולנו יודעים שאת מצחיקה ואת מקסימה ויצירתית. אני רוצה לעשות פה משהו איתכם. יש פה חברים, יש פה משפחה. תחשבו על נטע, והמילה הראשונה שעולה לכם בראש, תכתבו אותה בצ'אט. Top of the mind. מה עולה לכם בראש כשאתם חושבים על נטע? פעם ראשונה זה סייד במיטאפ, לא? אני תמיד עושה הפתעות לכולם. את נראית 10, פרצופים, מפתיעה, יצירה, רוגע, מהממת, לב גדול. אגב, מפתיעה לשמוע. יבגני, זה קלטת מהזום? את הגבוהה? שחוויתי אותה שקטה. כן, טוב, את האחות של הנילי, כאילו, בואי. את שומעת אותה מאז שאתן ביחד. עשייה גבוהה, גבוהה. נטע, את נראית גבוהה בזום. ראית? מקסימה, חברית. אני מסיקה. מפרגנים לך פה. אני כתבתי להם הכל בוואטסאפ, מה נכתוב? תיאמת איתם, הבנתי. האמת שהם צודקים. באמת נטע יצירתית, מהממת, חמה, רגועה. ומגיע לה שיהיה לה שעה שהיא תעשיר אותנו ותעביר לנו את כל מה שהיא תרצה, ואנחנו נקבל בשמחה. אז הבמה שלך, נטע, תהני. וואו, איזה פתיחה. תודה, תודה רבה לכולכם. גם שבאתם ופיניתם את הזמן ביום חמישי בערב, זה לא מובן מאליו. ואני מקווה שתיהנו. יאללה, בואו נתחיל. טוב. אז אני החלטתי לדבר על אומנות השיווק, לספר לכם סיפור על עסק קטן שהתחיל לרקוד. בשעה הקרובה, אולי קצת פחות, אולי קצת יותר, אנחנו נדבר, אני אציג את עצמי. איך פתחתי את העסק שלי לפלדנקרייס, לימוני כושר אישיים, על המפגש שלי עם עולם השיווק, ועל החיבור שהצלחתי למצוא בין השיווק לריקוד, ואז סיכום קצרצר ממש. אז נעים מאוד, אני נטע, ואני רקדנית. הידע והאהבה שלי לריקוד הובילה אותי להבנה בשיווק. על זה בעצם המצגת היום, איך קישרתי בין ריקוד לשיווק,
איך הגעתי בכלל לעולם השיווק. וגם אני יודעת שיש ביניכם כאלה עם בעלי עסקים קטנים, או גם עם חלומות לעסקים קטנים, ורציתי לתת לכם גם קצת כמה טיפים מהניסיון שלי, ולהגיד שכל עסק קטן, כל עסק גדול התחיל כעסק קטן. אז זה הלוגו של העסק שלי, בקשב לגוף. העסק שלי התעסק בפלדנקרייס, עיצוב וחיתוב. אז איך נולד עסק? יש רצון מאוד גדול שזה יצליח, יש עבודה קשה, צריך להיות מאוד מקצועי בדבר, צריך להתמיד, התמדה היא אחת המפתחות להצלחה, אהבה ותשוקה גדולה לעשייה, ובמקרה שלי אני ראיתי את העסק כעבודת בילוש, הנשמה ובריאות. העסק שפתחתי היה בעיקרון לאימונים אישיים וטיפולי פלדנקרייס, ובאימונים האישיים רציתי להגיע עם כל אחת להבנה, עבדתי רק עם נשים, למה היא לא מצליחה להרזות? למה אצלה יש כאבי בטן? למה היא הולכת כפוף? זה עבודת בילוש על הגוף, כך להבין מה המפתח, מה יכול לעזור לה, וזה עבודה מאוד מאוד מסקרנת, שמובנית. גם אני לומדת את הגוף שלה, גם היא לומדת לסמוך עליי. זה עבודה, אימון אישי זה... רגע, שרתי מישהו. נוצר קשר מאוד מאוד אינטימי, מאוד חברי, מאוד חזק. אני מאוד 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 נהניתי בעסק שלי. אז ככה אני חושבת שעסק נולד, אבל... אבל איך העסק שלי התחיל? אז אני אתן לכם לנחש. א', העסק התחיל לגמרי במקרה. אפשרות שנייה, מתוך צורך של קהל לקוחות. ג', הייתי צעירה, ולא הבנתי מה זה אומר לפתוח עסק, אז פתחתי אותו שיהיה. וד', כל התשובות נכונות. זה מזכיר לי את אייל מאוס וכל המבחנים האלה. כן, כן. יש א' וב', ד' וג' וכולם נכונים. יפה. אז באמת, כל התשובות נכונות. אני פתחתי את העסק שלי ממש ממש במקרה. עבדתי בסטודיו C, ועבדתי 10 שנים בסטודיו C, ומהלקוחות שלי התחילו להגיע הצעות שהן רוצות אימונים אישיים, שאימא שלהם רוצה אימונים אישיים. מפה לשם התגלגלתי, הלכתי למס הכנסה, פתחתי עסק, וככה העסק שלי התחיל. ממש לא התכוונתי להיות בעלת עסק, ממש לא, אבל זה הגיע מצורך ואז זרמתי עם זה. אז אני יכולה להגיד שההתחלה שלי בתור עצמאית הייתה עירך דבש שנמשכה 10 שנים טובות בירושלים. אז באמת היה לי קהל לקוחות עצום. אני עבדתי, היו 3 סניפים של הסטודיו C בירושלים, עבדתי בכולם. הכירו אותי, בהמשך עבדתי גם באוניברסיטה העברית, עבדתי גם בגוש עציון, בכל מקום שהלכתי, באמת התחילו פשוט לזרום הצעות, והייתי מפוצצת, ממש היומן שלי היה מלא, ככה שלא הייתי צריכה, היה ממש קלאס באפס מאמץ. ואז, אחרי ירח דבש, מגיעים הנישואים, שזה באמת החיים האמיתיים, שזה באמת איך שעובדים, ובמקרה שלנו אנחנו בתור משפחה החלטנו לעבור לבנימינה, לחשב את המסלול שלנו מחדש, ולעזוב את ירושלים, והגענו לבנימינה, ואני אמרתי, אוקיי, הייתי בירושלים, הכל היה מדהים, פרגנו לי בענק, היה לי רשימת לקוחות, הייתה לי רשימת המתנה באיזשהו שלב, אז למה שההצלחה לא תהיה גם בבנימינה? וכלום, ונדה, ושום דבר,
ולא קורה כלום, ואני אומרת, אני אותה אני. אני יודעת מה לעשות, אני אפילו יודעת לעשות את זה הרבה יותר טוב ממה שעשיתי בירושלים, התקדמתי, התמקצעתי, ושום דבר. אז באיחור של 10 שנים, גיליתי את עולם השיווק, ולהגיד לכם את האמת, זה לא הייתה אבמיה בבת ראשון. כמו שאתם יכולים לראות בתמונה, אני התחלתי לכתוב פוסטים בפייסבוק, בכל מיני קבוצות של בנות ושל נשים, וממש הרגשתי שאני כותבת, וזה, אני מחכה בנות אחרות, אני מחכה איך שאני חושבת שמאמנת אישית צריכה להיות, באיזה שפה, באיזה טון, באיזה תמונות. הרגשתי שזה זה לא אני, אבל אמרתי, זה העולם, ככה משווקים, ככה בדיגיטל. וגם, ולא ויתרתי. למרות שלא הלך פשוט, אמרתי שאני נכנסת בזה עד הסוף. הזמנתי ספרים מאמזון, דרך הדודה שלי ששלחה לי באנגלית, הלכתי לספרייה, למדתי, כתבתי מחברות על מחברות, הרצאות שראיתי באינטרנט. ראיתי, נכנסתי להמון המון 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 דפי פייסבוק של בנות שמצליחות. אז היה רק פייסבוק, לא היה אינסטגרם ולא היה דברים כאלה. כתבתי לעצמי מה גורם ללייק, מה גורם לשיווק, לשיתוף, מה לתגובה. ממש עשיתי לעצמי טבלאות ועשיתי לעצמי, אנחנו למדנו בתור שעושים A-B טסטינג, אני עשיתי A, B, C, D, E, F, מלא טסטינג. מה עובד אצלי, מה לא עובד אצלי, מה אני מרגישה טוב, מה אני מרגישה פחות טוב. ראיתי שיש פוסטים שאני מקבלת לידים ממש קלושים, ויש פוסטים שמישהי אחת מתקשרת ואני מאוד מאוד רוצה. והכל הכל הכל כתבתי, והייתי מאוד נחושה. אבל עדיין זה התחיל וזה היה, והיו לי אימונים אישיים, ושכרתי מקום בסוכה, בבנימינה, ופתחתי לי סטודיו קטן, וזה היה לי מין סטודיו בוטיק כזה, והרגשתי שזה מתגלגל, ואמרתי לעצמי, אני על הדרך, אבל אני לא ממש שם. כאילו הרגשתי שאני כל הזמן, יש איזה משהו שאני מפספסת, אבל לא הבנתי מה. ואז הגיעה שיחת טלפון שממש הפכה לי את כל נקודת המבט על השיווק. הייתה לי מאומנת, מישהי שהתאמנה אצלי מקיסריה, והתקשרה אליי בבוקר מוקדם. אני בזמנו, הייתי גם עם בערי בבית, בערי היה אז בן שנה, היה לי מאוד מאוד נוח, שאני גם קצת איתו בבית וקצת באימונים אישיים. אז הייתי איתו בגלול, בשדות, והגיעה שיחת טלפון ממנה, והיא אמרה לי שבעלה נמצא במצב מאוד קשה, הוא בבית, הגב שלו תפוס, הוא ממש זכה לי לטלפון כדי להתקשר אליה, הוא במצוקה, והיא יודעת שאני מורה לפלדנקרייס, והיא ממש מתחננת שאני אסע לקיסריה עכשיו ואני אעזור לו. עכשיו, אני לא יודעת אם אי פעם עשיתם עגלול, לעשי עגלול, זה לא נוח, זה נראה מהמם מהצד, זה לא, ואני בשדות, ואמרתי לה, אני לא אצליח, ייקח לי זמן, אני לא צריכה לשים את בערי אצל השכנה, ייקח לי שעה לפחות. אמרה לי, עוד חצי שעה מגיע הרופא, אז לא משנה. אז אמרתי לה, תקשיבי, תני לי את הטלפון שלו, אני מתקשרת. אני אדבר איתו ואני אנסה לעזור בטלפון. ממש שמחה, הודתה לי מאוד, ואני מחייגת אליו, וגם תוך כדי אני אומרת לעצמי, מה חשבתי? על מה אני אדבר איתו בטלפון? כאילו, איך אני אעזור לו דרך הטלפון? ואני מדברת איתו, הוא באמת, באמת כאוב, באמת, ואני שומעת שהוא בקושי, שהוא נושם ככה נשימות כבדות, ואני שומעת שהוא ממש במצוקה, ובאמת, זה כאב, גם זה כאב סיוט, לא מאחלת לאף אחד. ואז אמרתי לו, תראה, גם ביקשתי שיתאר איך הוא שוכב, גם שאלתי אותו אם הוא יכול להגיע לאיזה סדין, או כבר היה היום קריר, וידעתי שהוא על הרצפה, איך שהוא יכול לחמם את עצמו. ואז אמרתי לו, תקשיב, בינתיים עד שהרופא יגיע, בוא נתרגל ביחד נשימות.
אז הוא אמר לי, מה נשימות? למה נשימות? אני כואב לי, תעשי משהו שלא יכאב. ואני אומר לו, תסמוך עליי, הנשימה תפתור לך את הבעיה. וברגע שאמרתי את זה, הבנתי שזה נכון. יש משהו במנגנון שלנו, ההישרדותי, שנקרא fight or flight. כשאנחנו בכאב מאוד גדול, או במצוקה מאוד גדולה, המנגנון הזה נכנס לפעולה, והכל מתכווץ. והכל כואב, והסוכר עולה, והלחץ דם עולה, והאדרנלין עולה, והכל בהיסטריה, הכל באלארם. וברגע שנושמים, נושמים עמוק, נושמים נשימה אל הבטן, הכל לאט לאט יורד, ואז קצת החיים נראים אחרת, מגיע חמצן יותר לראש, נהיה יותר קל. אז אמרתי לו לשים יד על הבטן, ואתם יכולים לעשות את זה איתי, לשימו יד על הבטן, ממש לקחת נשימות אל היד, יד ממש משרקה. והכוונה שלי הייתה שברגע שהוא נשום אל הבטן ומשהו בשרעפת ישתחרר, גם משהו בגב ישתחרר. יש לנו שרירים אנטגוניסטיים ואגוניסטיים בגוף. אם אני מקבצת פה, אז כאן נמתח לי. ואם אני משחררת, אז לא רואים את זה כל כך טוב בגלל הרקע. אבל אם הגב מאוד מאוד קפוץ, אם אני אשחרר את הבטן ואם אני אשחרר את השרעפת, זה ישפיע גם על הגב. ואז אמרתי לו, תראה, אם עכשיו רודף אחר, והוא לא הסכים, הוא לא הסכים, הוא אמר לי, זה כואב, אני לא יכול לנשום, אני לא יכול להתרכז, אני לא זה, אני לא שם, כאילו, הוא שם את היד על הבטן, אני חושבת, הוא לא הצליח לנשום, הוא ממש ממש היה במצוקה. ואז אמרתי לו, תראה, אם רודף אחריך אריה, ואתה בהיסטריה, והגוף כולו נדרך, והשרירים מתכווצים מאוד, כדי לרוץ כמה שיותר מהר, אז אתה עכשיו בורח מהריה, אתה עם הכאב, ואם אתה תעצור רגע, תנשום 10 נשימות עמוקות, הגוף יבין, מערכת העצבים תבין לבד, שאין אריה, שאין אריה, כי אם אתה יכול לעצור ל-10 נשימות עמוקות, אין אריה, ואז הכל, וזה שכנע אותו. ואז אחר כך עשינו עוד כמה תרגילי נשימות, ולאט לאט דיברתי איתו, וגם תוך כדי סיפרתי לו, בין תרגיל נשימה אחד לשני גם עשיתי הפסקה, סיפרתי לו מה בערי עכשיו אוכל, אמרתי לו שהוא מאוד אוהב פירות, אבל שהוא אוכל יותר מדי פירות, אני לא יודעת אם זה טוב לו, התייעצתי איתו כי ידעתי שיש לו הרבה נכדים, וכולי וכולי, ואז אמרתי לו, יש גם עוד תרגיל אחד נשימה שאני חושבת על זה שהוא יעזור לך, ואז קצת נרגע, הוא גם הכיר אותי לאט לאט, ואז הגיע גם הרופא ומאוד עזר לו, ובאותו ערב אגב, קיבלתי ממנו גם סלסלת פירות ענקית וגם פרחים. אבל אני, אחרי השיחה איתו, נשארתי עם מין מקום כזה שאמרתי, וואו, יש משהו באמת שאנחנו נמצאים בהישרדות, ושאנחנו נמצאים באיזה מין חרדה, ואנחנו לא עוצרים לרגע, לא עוצרים לרגע לנשום, שזה באמת יכול מאוד להקשות על החיים. ואז אמרתי, מה יש בנשימה שעוזרת לנו? ואמרתי, הנשימה היא המקום הכי מוכר, הכי בסיסי, הכי ידוע, שהכי משדר לנו שהכל בסדר. ואמרתי, אוקיי, אם אני יכולה ללמוד את זה דרך הגוף, אז אולי אני יכולה להשליך את זה גם על המקומות אחרים. ואז וגם אני חושבת שהבנתי גם כל הזמן במסע הזה, כשהתחלתי במנימינה לשווק את עצמי, הרגשתי כל הזמן בהישרדות. ואז אמרתי, אוקיי, אם אני בהישרדות, מה אני אקח איתי ליו בודד? אני אקח את עצמי. וחשבתי על עצמי שכבר עשיתי שני תארים ראשונים, עשיתי תואר שני, למדתי פלנגרס, למדתי כל מיני קורסים, למדתי תזונה, יש לי המון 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 ידע, אבל אני מתעסקת רק במה שאני לא יודעת. אני מתעסקת רק בזה שאני לא יודעת שיווק, וזה מה שמונע ממני להצליח. אבל בעצם יש המון דברים שאני יודעת, אז למה לא להפוך את זה ולהתעסק במה שאני יודעת? לחזור אל המקום הכי הכי מוכר והכי ידוע, הכי פשוט. והבנתי שהמקום הכי מוכר, ידוע, ביתי, אהוב ובטוח היה מאז ומעולם הריקוד.
תמיד, תמיד, תמיד רקדתי, תמיד אהבתי לרקוד. בעלי היה בטוח שהספורט הוא המקום הבטוח ואוהב, אבל רקדתי מאז ומעולם, תמיד מפליא אותי לראות אנשים אחרים רוקדים, אפילו סתם ברחוב, בחצור, יש משהו בריקוד שמוציא את הנשמה, ושם זה המקום שלי. ואם אתם שואלים איך הריקוד עזר לי בשיווק, אז זו שאלה ממש מוצדקת, כי לכבודה התכנסנו זה עתה. ואם החלטתי ששיווק זה ריקוד, וריקוד מבחינתי זה בלט, אני מאוד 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 אוהבת בלט, רקדתי המון שנים, זה הבלט, הריקוד הנשגב, אז אם אמרנו בלט, אז אמרנו בולשוי. הבולשוי זה הטופ של הטופ של של עולם המחול. מי שמתקבל לשם, זה האנשים הכי הכי טובים. הם משקיעים את הכל, נותנים את הכל, זה... אני שמחה שנסענו עם אמא שלי, ביום הולדת 70 שלה, לבולשוי. זה היה באמת אחת החוויות המדהימות בחיי. ואמרתי לעצמי, אם אני רוצה להפוך את השיווק שלי לריקוד, אני אהיה בולשוי. אני אהיה בטופ של הטופ. ואני לא אהיה שיווק, אני אהיה ריקוד. אז אם אני כבר ריקוד ואני לא משווקת, אני רוקדת עם הלקוחות שלי, ואם אני עושה בולשוי, אז אני כבר אהיה הכיאוגרפית, כי לדעתי זה התפקיד הכי שווה. גם ככה הכל היה בראש שלי, בראש שלי, ומה שסיפרתי כאילו למאיר ולילדים, מה שהם הבינו. אבל חשבתי על זה הרבה הרבה זמן, ופשוט החלטתי שאני מסתכלת אחרת, על הלקוחות, על השיווק, על עצמי. אז ככה, אז עכשיו, אחרי שהחלטתי שאני בלט, אני צריכה לעלות מופע עבור הקהל. אז יש קהל מאחוריי, ולפני יש במה. ומי אני שמה על הבמה? הכי חשובה זה הפרימה בלרינה. והחלטתי שלי לא תהיה פרימה בלרינה אחת, יהיו לי 5 פרימות בלרינה. לא יותר ולא פחות. אז כשחיפשתי פרימה בלרינה, אמרתי, אוקיי, פרימה בלרינה צריכה מבנה גוף מאוד מאוד מסוים, גובה, משקל, זווית של הפוינט, הקמת מסוימת בגב. אז במקום מבנה גוף, אני חיפשתי מבנה אישיות. רציתי מישהי שרוצה תפקיד ראשי בחיים שלה, והיא מוכנה לעבוד בשביל זה ולהשקיע המון המון המון. חיים של בלרינה זה חיים לא פשוטים, זה חיים שרק עושים את זה. וההשקעה הזאת היא כרוכה בזמן, במאמץ ובכסף. חיפשתי נשים שישימו את עצמם במרכז, את הבריאות שלהם, את האנרגיה שלהם, את הביטחון ואת הדימוי העצמי שלהם, והם ירצו את זה כמו שרקדנית רוצה להיות על הבמה. זה צורך מאוד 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 מסוים לרצות להיות על הבמה, ולרצות להיות מקדימה ולרצות להיות הראשונה. וזיהיתי את זה אצל נשים, שבמיוחד שכבר עברתי מעל לעשור עם מאות אולי אלפי נשים, שיש משהו שכבר יש את האימהות ויש את המשפחה, והן כל הזמן הולכות עוד אחורה ועוד אחורה ועוד אחורה, ונותנות את הפרונט לילדים, ונותנות את הפרונט לבעל, ונותנות את הפרונט לקריירה, ונותנות... אפילו לפעמים הן משקיעות יותר בבית מאשר בעצמם. ואני רציתי אישה שרוצה לחזור לקדמת הבמה, ואני רציתי לעזור לה להיות שם. זה היה הייעוד שלי. ואז, אם אמרתי בלט, אמרתי חוקים. חוקים מאוד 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 ברורים. עד אז, גם מבחינת לבחור לקוחות, אני אחזור רגע אחורה, מבחינת לבחור לקוחות, היו לי לקוחות שכן התחייבו ולא התחייבו, וכן רצו, ובעלם, הבעל רצה שהיא תוריד 5 קילו, והיא רצתה ככה, והיה לה בר מצווה. אני רציתי מישהי שתרצה בשביל עצמה, שתדע למה היא מגיעה, שתדע למה. אז זה היה השינוי, אצלי לפחות, במה שאני חיפשתי אצל הלקוחות, וכך דייקתי אותם, וגם חוקים. עשיתי חוקים מאוד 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 נוקשים. עד אז אמרתי שטוב, אימון אישי, זה דבר שהוא יקר. לא דבר זול, אז אם מישהי לא יכולה ואפשר להתפשר,
לא היה דבר כזה יותר. יש ימים ושעות קבועים, ואין אפשרות לבטל. עשיתי תוכנית של 3 חודשים, אמרתי מתי היא מתחילה ומתי היא מסתיימת, כל התשלום מראש, כי גם אני בטוחה שחלקכם, שיש לכם עסק עצמי, כן משלמות, לא משלמות, יש את ה... במיוחד בעסק שהוא אני השירות, אני לא נגיד מוכרת עוגה, ואז אני גם יכולה לצלם את העוגה והיא חיצונית אליי. זה אני. תשלמו לי כי אני נותנת את השירות ואני הייתי שם. יש משהו, ואני יודעת את זה מהרבה עצמאיות, שיש קושי עם התשלום, עם גביית התשלום, עם הלא נעים גם לבקש ולא נעים גם אחר כך לרדוף אחרי זה. אז אני מראש, כל התשלום מראש. שוב, זה לא היה בנטע לפני הבולושוי, אבל ברגע שיש בולושוי יש חוקים. אני זמינה בשעות וימים מסוימים בלבד, כמו שיש עסק שפתוח מ8 עד 5, אותו דבר. הן מגיעות לאימונים עם בגד ספורט, שיער אסוף, מים ללא טלפון, תזונה, מאוד מאוד הקפדתי על תזונה. יום לפני אימון הן היו חייבות לשתות לפחות 8 כוסות מים. העניין עם 8 כוסות מים, אני אתן לכם טיפ של מאמנות כושר, זה שאם הגוף לא רווי במים, אז הוא לא ישרוף קלוריות. כלומר, אם הגוף במצב, לא קלוריות, סליחה, שומן, יותר חשוב. אם הגוף במצב של התייבשות, הוא לא שורף שומן. אם הגוף ברוויה, אז הוא ישרוף שומן. עכשיו, כדי לשרוף שומן יותר טוב, לפני אימון, תשתו כוס קפה. קפאין גורם לגוף לשרוף גם יותר קלוריות, וגם להתחיל לשרוף יותר מהר שומנים, לשרוף יותר שומנים. אז גם אתם צריכים להגיע רבועים, וגם עם קפאין עדיף. אסור לאכול 1.5 שעות לפני אימון, ואחרי אימון יש לאכול חלבון ופחמימה. עד טווח של 2 שעות, אבל עדיף כמה שיותר קרוב לסוף האימון, כי אז אתם בונים מסת שריר, וככל שיש מסת שריר, אז אתם שורפים יותר קלוריות בזמן מנוחה. כלומר, אם בזמן מנוחה אתם שורפים 60 קלוריות, אז ברגע שבניתם מסת שריר, וכמו שצריך, וגם אכלתם חלבון, אז שבוע אחרי זה תשרפו, נגיד בזמן שינה ששרפתם 60 קלוריות, תשרפו 65 קלוריות. ואז לאורך זמן כל הקלוריות האלו מצטברות וזה עוזר לרדת במשקל. אז החלבון בונה שרירים והפחמימה היא זאת שמובילה את החלבון לשרירים. אגב, אז היה לי ממש ממש חשוב לשמור על התזונה שלהם. כל חודש הם קיבלו עיקרון תזונתי חדש והם היו צריכות לדבוק בו. אני עם חלק נתתי את 3 העקרונות מראש, חלק כל חודש הם קיבלו עיקרון אחד והם היו צריכים לעמוד בו. העיקרון הראשון זה היה 8 כוסות מים ביום, על זה אני לא מתפשרת. חודש שני מפסיקים לאכול החל משעה 7, חודש שלישי חצי מהצלחת צריכה להיות ירקות. חוץ מזה הם קיבלו תוכנית אישית שהם עושות אותה גם בלעדיי. אנחנו נפגשות 2 פעמים בשבוע, ובשאר השבוע, 5 ימים, הם עושות תוכנית אישית לבד. כל אחת לפי הצרכים שלה והרצונות שלה, והן חייבות לדבוק בה. מי שלא תעמוד בהתחייבות שלה, אני רשאית להפסיק את התהליך והכסף שלה יוחזר. אני בחרתי 5 בנות. 5 בנות, ואני יכולה להגיד לכם שהמטרה שלי הייתה שבסוף ה3 חודשים האלה, אמרתי להם, אני לא רוצה שתמליצו עליי בשום מקום, אבל בסוף ה3 חודשים האלה, אנשים יגשו אליכם וישאלו אתכם, איך עשיתם את השינוי, איך זה קרה שאתם נראות נהדר, תנו להם את הטלפון שלי, זה הכל. וכדי שזה יקרה, אחרי 3 חודשים הייתי מאוד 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 מוקשה, וגם זה היה הרבה לפני ה3 חודשים שהם קיבלו מחמאות והם העבירו את הטלפון שלי, אבל היה משהו אצלי, state of mind, שאני נתתי להם את גם את המסגרת הזאת של הזמן, גם את המסגרת הזאת של הכללים, גם את המסגרת הזאת של האוכל, והייתי מאוד מאוד נוקשה. ומי שמכיר אותי, ואתם כולכם כמעט מכירים אותי, אני לא בן אדם של חוקים, ומאוד מאוד קשה לי בכללים, אבל העובדה שראיתי את הבולשוי מול העיניים, העובדה שראיתי זה גיאוגרפית רוסיה, ו...
ענבל יכולה להזדהות איתי, אני כל שלה לא עובד, אבל הייתה לנו מורה לתפירה, נטלי, שכל פעם שהיה קצת עקום, הייתה אומרת לנו לפרום ולעשות מחדש. והייתי אומרת לה, אף אחד לא רואה, אני הולכת עם החצאית הזאת בבית, זה בשבילי פיג'מה. והיא לא, כל דבר, כל התפר צריך להיות ישר, הכל צריך להיות במקום, אחד מעל השני, ואין, אין, אין פספוסים. ויש משהו בעיקרון הזה, שלקחתי עד הסוף, וכל פעם שאיזה מישהי קצת עגלה פינות או משהו כזה, אני בבולשוי, אני לא שם. מול הכוחות הייתי מאוד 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 ברורה, ואני חושבת שזה מה שהביא לי את ההצלחה ולהם את ההצלחה. אז כמה עולה להיות פרימה בלחינה בבולשוי? יקר ואפילו יקר מאוד. אז אני רוצה לגעת בנושא הכי כאוב, אני חושבת לעצמאים, שזה התמחור. ואני ממש לפני שעברתי, התקשרתי ובדקתי כמה מאמנות אחרות לוקחות, ופה שם הייתי באמצע, הייתי בול באמצע. הייתי מאוד, לקחתי המון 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 המון, חושבת יותר מ-20 מאמנות אישיות, אני התקשרתי אליהם ושאלתי על תמחור, רציתי להיות באמצע. ואז הבנתי שלא, שזה לא נכון, כי יקר מתחבר לנו עם איכות. איכות לא יכול להיות זול, גם איכות לא יכול להיות ממוצע. אם אנחנו רוצות לשדר איכות, לשדר איזה משהו יקר, משהו מקצועי, זה צריך להיות יקר. שירות יקר מוערך יותר משירות זול, אני יכולה להעיד על עצמי שדברים שאני קונה והם יותר יקרים, אני מתייחסת אליהם אחרת, מאשר דברים שזולים. וגם מהניסיון שלי עם... וכן, וזה הפחיד אותי נורא להעלות מחירים בטירוף, אבל אני יכולה לספר לכם שבאמת ברגע ששיווקתי את עצמי עם מחיר מאוד גבוה, גם הלידים שקיבלתי, הטלפונים, היו מאוד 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 מדויקים, והמחירות שלי היו הרבה יותר קלות, כי אנשים שהתקשרו הם ידעו למה לצפות ואיך לצפות, ובתמורה הם קיבלו ליווי אישי לתהליך, הם קיבלו אימוני כושר, עקרונות עבודה, שינוי תזונתי, שינוי כולל, לקחתי אותם אישית. ואמרתי להם שהעובדה שאני מתחייבת רק לחמש בנות, כי אני לא מתפזרת, אני מתמקדת בחמישייה שלי, כל אחת אני לוקחת אותה אישית, בגלל זה זה גם יותר יקר, כי אני לוקחת אותם לקו הסיום, למטרות שלהם, וגם ככה זה היה. אז אני חושבת שלא צריך לפחד מתמחור יקר, ולפעמים זה גם עוזר לעסק, זה עוזר לתדמית שלך, לאיך שאתה נראה, וגם אפילו אני יכולה להעיד שבעיני עצמי, גם נראיתי לעצמי קצת אחרת, ברגע שלקחתי הרבה יותר כסף, וגם ברגע שבאמת גם קנו את השירות ביותר כסף, אמרתי לעצמי, וואלה, באמת אני שווה את זה. זה היה גם ממקום שקצת מתנצל קודם על התמחור, להגיד, זה המחיר. שהיה בזה משהו מאוד חזק. לקחת ברובלים? או ב... לא, באיזה מטבע לקחת? היית צריכה להיות אותנטית, לא? אבל מה שאמרת עכשיו זה מה שלמדנו אצל אייל מעוז, הוא נתן לנו גם את התרגיל הזה עם הרעיתים האלה של ילדים. הרי זה הפוינטה שם הייתה. בדיוק, בדיוק. גם יש פה עוד משהו שלקחתי מאייל מעוז. הרבה דברים שעשיתי לבד, ופתאום בתואר שהמרצים שלנו סיפרו, ואמרתי, אני למדתי את זה על בשרי לבד. אני יודעת שזה נכון. אז אחרי שסיפרתי לכם איך עשיתי שינויים בעסק, עם עצמי ומול הלקוחות, האימונים האישיים נשארו אותו דבר. להבין את הגוף של האישה, לדעת מה היא צריכה, לדייק לה את המטרות, להבין איך אנחנו מגיעות לשם, זה נשאר אותו דבר. זה היה משהו בסטייט אוף מיינד שלי. אז עכשיו רק נשאר לי לספר לכם, לעולם, שאני בולשוי, או במילים אחרות, אני חזרתי לשיווק. אז הבאתי לכם תמונה, שמה שיש בתמונה, זה אותו דבר, אבל בשיווק הפוך. How others see you is not important, how you see yourself means everything. אז אני מאוד התחברתי לתמונה הזאת לפני הבולשוי,
שהרגשתי קצת כזאת עם עצמי פחות, כי לא באו אליי, כי לא ידעתי, כי לא זה. אבל אני חושבת שבשיווק, אתה צריך להראות לעולם את מה שהוא רוצה לראות. אם העולם רוצה לראות רקדנית, תראה לו רקדנית. אם העולם רוצה לראות את השף הכי מדהים בעולם, תראה לו את השף הזה. אני רואה הרבה עצמאיות שככה לפעמים מתנצלות, ולפעמים יש משהו בשיווק שהוא... את ההתנצלויות תעשי עם עצמך, תעשי עם חברות, עם היועצת העסקית שלך, ולכלפי חוץ יש משהו שהוא צריך להיות מאוד אחיד, מאוד, מאוד זוהר, מאוד טוב, מאוד יקר, כמו בבולשוי. אתה לא רואה את, את הדם בנעליים, אתה לא רואה את הזיעה, אתה לא רואה את המאמץ. הכל מאחורי הקלעים. אתה לא רואה את הדמעות. אז אותו דבר בשיווק. גם אם אתם מרגישים ככה חצי קלאץ', לעולם תראו שאתם במקום אחר. אז איך אני עשיתי את זה? איך אחרי שנה שככה שיווקתי בדיגיטל וככה הצגתי את עצמי בכל מיני נטוורקינג, איך עשיתי את השינוי ממאמנת כושר רגילה לבולשוי. אז ככה, אנשים אוהבים לדבר, אז אמרתי שאני אתן להם נושא שיחה. וזה גם משהו שאני רוצה להמליץ לכם. אני, כשהגעתי לבנימינה, גם כי הייתי בסוג של חופשת לידה, עם בערי, היה לי הרבה זמן, הצטרפתי לכל מיני קבוצות. גם הייתי בוועד של הגן, גם הייתי בסירי לידה, כל יולדת הכנתי לה אוכל, גם הצטרפנו לקהילה הקונסרבטיבית בזיכרון, הכרתי המון, היה כל מיני, היה לנו קבוצה של טיולים, פעם בחודש טיולי משפחות, באמת יצרתי המון המון קשרים. ואז החלטתי שאת הקשרים האלו אני הולכת לנצל, שאם בדיגיטל היה לי משהו שהוא מחסום, אני יודעת איך לדבר אחד מול אחד עם אנשים. אז נפגשתי עם כל מיני חברות, חברות טובות באמת. נפגשתי לקפה ואמרתי להם, תראו, אני עכשיו פותחת את התוכנית הזאת לשלושה חודשים, אני מחפשת רק 5 בנות. זה הולך להיות יקר, אבל זה ישנה להם את החיים לגמרי. גם תזונה, גם מראה, גם אנרגיות, גם ביטחון עצמי, גם הכל. אמרתי להם את מי אני מחפשת, מה אני רוצה. בחרתי נשים שאני יודעת שאוהבות לדבר, שעובדות בכל מיני מקומות מסוימים, והצעתי להם 10%, כלומר אם מישהי בא דרככם, תקבלו 10%. אף אחת לא הסכימה לקבל 10%, אבל הם שלחו לי באמת המון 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 נשים. אני חושבת שיש משהו, אולי באמת בגלל שהשירות, מה שאני נתתי זה אישי, זה להיפגש איתי, ואז הם המליצו עליי. שוב, זה לא כמו עוגות או תכשיטים או משהו כזה, שעבד, אבל הייתי מאוד מאוד ברורה במה שרציתי שהם יגידו, המסרים שלי היו מאוד מאוד מדויקים, וגם לחלק אמרתי, ואני יכולה להגיד לכם, לחלק אמרתי שאני אגיד שאותם ספציפי לא קיבלתי. כאילו שאני עושה גם סלקציה, ובאמת עשיתי סלקציה. ואז גם הייתה מישהי שגם כתבה בפייסבוק שזה זה, ולא קיבלתי אותה, וצטטטטטה, והיא ברשימת המתנה, ואז נהייתה איזה סוג של תחרות, מי תיכנס לחמישייה. וזה משהו שיצרתי דרך החברות, דרך הקשרים, שאני חושבת שהוא תמיד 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 משמעותי, במיוחד אם זה שירות כזה של... מאוד, אני הבאתי רק בבנימין, אז זיכרון קיסריה, פרדס חנה, במקום הזה, לא בדיגיטל, מכרתי את עצמי, את השעות שלי, לא יכלתי להתפזר יותר מדי. וגם, רציתי לתת פה קרדיט לפרופסור יובל נוח הררי, כי הוא נתן לי את הרעיון, באותו זמן היה גם יצא הספר וגם נסענו למוזיאון בירושלים הייתה תערוכה שלו, שהוא אמר שרכילות היא התשתית החברתית שלנו. אז
אז אמרתי, אם רכילות היא תשתית חברתית, צריך להשתמש בזה כלי. אז, וזה היה בשבילי כלי מעולה. ואז שיווק דיגיטלי, אם אתה לא שם, אתה לא קיים. כל הזמן, אגב, מה שסיפרתי לכם שהרגשתי עם עצמי במקום שהוא לא שלם, שהוא לא נוח מול השיווק הדיגיטלי, אני כל הזמן חשבתי איך להפוך לקוקה קולה, איך להפוך לאפל, מה הם עושים. ואז אמרתי לעצמי, הם כל הזמן מפרסמים. אם הם מפרסמים, וגם ככה קונים אותם, אז שאני לא אפרסם, אז צריך כל הזמן להיות שם. ופרסום צריך להיות טוב ומדויק בכל הרשת הדיגיטלית. אפילו בחתימה בוואטסאפ, איך שרואים אותך, צריך לדעת מי אתה ומה אתה. היום באמת הרשת הדיגיטלית היא הרבה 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 יותר משמעותית ממה שאני היה, ממה שאצלי היה, אבל צריך להיות שם ולראות טוב. הכי הכי חשוב, שיהיו המלצות. אם אתה מפרסם את עצמך ואין לייקים ואין תגובות, זה קצת מאוד מייבש. אז אני גם ממליצה לאנשים עם עסקים קטנים, שאם אתם כותבות פוסט בהתחלה, אז תשלחו את הלינק גם לחברה, ותגידי, תגיבי לי, תמליצי עליי, תעשי לי לייק. אני עושה את זה כל הזמן. אתם יכולים לשלוח לי, אני כל הזמן משתפת וממליצה. מאוד חשוב. אם יש לכם טיפים על מה שאתם עושים, אז עדיף שיהיה מצולם בווידאו, אבל בכלל, לתת ממה שאתם נותנים לאחרים, להסביר איך אתם עושים, שיכירו אותך יותר טוב, שיראו אותך. מאוד מאוד חשוב לדעת על איזה צורך או כאב השירות שלך עונה. אני ידעתי שאנשים שבאות אליי, הצורך האמיתי שלהם והכאב האמיתי שלהם, זה לא החמש קילו וזה לא הכאב ברכיים. אני ידעתי שהצורך האמיתי שלהם זה לחזור להיות הם עצמם, שיהיה להם זמן לעצמם, שירגישו את הגוף שלהם בחזרה. נשים שבאמת עברו שינויים בחיים, ויש להם משפחה וילדים, והם פתאום ככה, הגוף השתנה, הם לא רוצות לחזור לעצמם. אז זה הכאב ששמעתי לאורך כל השנים, ועל הכאב הזה עניתי. באמת למדנו הרבה בתואר, שאם אנחנו רוצים לדעת את הצורך ואת הכאב, צריך לראיין את הלקוחות שלנו, צריך לשאול אותם המון המון שאלות, שאלות פתוחות, להבין מה חשוב להם. ואם אתה עונה על מה שחשוב להם, אז הם יגיעו אליך. כמובן לספר על היתרונות, ולהציג את השיטת עבודה שלך, ולמה אתה עושה את מה שאתה עושה. מאוד מסקרן אנשים. המון שאלו אותי, למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני אוהבת אימונים נשיים? למה זה חשוב לי? אז פרסמתי, אז סיפרתי. זה היה גם חוויה מאוד מעניינת, כי יש הרבה סיבות למה אנחנו קמים לעבודה שלנו בבוקר. ולמה אנחנו מחליטים לעבוד, ואפילו אם זה באמת עסק שנולד במקרה, למה התעקשתי עליו? ולמה הלקוחות צריכים אותך ולא אף אחד אחר? כלומר, באמת יש המון מאמנות אישיות מעולות, מעולות. אני מכירה חלקם. אגב, גם באותו זמן אני יזמתי מפגש של כמה מדריכות, היינו חמש, אני עשיתי אימונים אישיים, הייתה עוד אחת שעשתה יוגה נשית, עוד שתיים שעשו פילאטיס, ועוד אחת, לא יודעת, לא זוכרת, ונפגשנו אחת לשבועיים, כל פעם אצל מישהי, בסטודיו של מישהי אחרת, ועשינו אימונים אישיים. אז הכרתי את הבנות האחרות, וגם הכרתי מה הן טובות. וכשכתבתי ושדיברתי על השירות שלי, ידעתי למה הלקוחות צריכים אותי. ולא אף אחד אחר. וגם פרגנתי לבנות אחרות. כלומר, אמרתי, אם את מחפשת יוגה, אז זה, אם פילאטיס, אז זה, היא טובה. ואז גם שאת בשפע, ואת יכולה גם לתת ולהמליץ, את נראית אחרת, זה לא רק תבוא אולי, אלא גם יערה טובה, וגם ורד מעולה,
את יכולה לנסות אצלה, ואני אפילו אתן לך את הטלפון, וזה נראה קצת מקום אחר בפרגון, ונתתי בשמחה וגם קיבלתי בשמחה, וזה גם היה משהו משמעותי, לא לפחד מלפרגן למי שסביבך. לפעמים הדיבור הזה, שזאת גם באימונים אישיים, וזאת לוקחת פילאטיס ספורטיבי, ונהיה איזה מין בז, ואז הרבה יותר בנות מחפשות. זהו, אנחנו ממש כבר לקראת הסוף. אז אם כל העניין על השיווק נשמע לכם קצת מלחיץ, אז אני מזמינה אתכם להסתכל על השיווק במבט אחר, למצוא את הזווית ראייה שהיא רק שלכם, וזה ציור שתמיד מצחיק את לוי, לוי שלי הוא אריה, הוא מאוד אוהב חיות, ותמיד אנחנו חושבים על זה שזה שונה, אם אתם בתור נמלה, אתם מסתכל על האריה, או בתור ג'ירפה, או אם אתה מסתכל עליו בתור לביאה, ואני חושבת שהרבה פעמים ברגע שאנחנו משנים את נקודת המבט, כמו שאני הסתכלתי על השיווק, ואמרתי זה לא שיווק, זה ריקוד, אני רוקדת עם הלקוחות שלי, ואני גם רוקדת איתם, בדרך שהם לא יבינו איך אני רוקדת איתם, אז זה יכול להפחית קצת את הלחץ, כי יש לנו איזה באמת בתור עצמאים, איזה מין אלוהים ישמור השיווק, אנחנו יודעים מעולה מה אנחנו עושים, אבל השיווק זה... זה חתיכת דבר, אבל אם מסתכלים על זה ומשחקים עם זה, ובודקים את המקום המוכר, אז זה יכול להיות כיף. זה מגלה לנו עולמות שלמים, חדשים, גם על עצמנו וגם בכלל. ולסיום, אני מאחלת לכל אחד ואחד מכם שבאתם לפה, למצוא את הבולשוי האישי שלו ולעוף איתו. אז תודה רבה. וואו, בראבו. זהו, מאחוריי. תודה לאל. חכי חכי, עוד יהיו שאלות. בואי תעצרי לנו את השיתוף. זה היה בולשוי. אל תעצרי את השיתוף, תראי איזה יפה זה. נכון? את מזדהה עם זה שבקצה או זה שבאמצע? אני, קודם כל, אני לא נרגעת מהמצגת. אני צריכה שיעור פרטי, נטע. דחוף, דחוף אבל, מה זה? מושלם את המצגת שלך. מדהים, מאז שראינו את הסגנון הזה בתחילת התואר, אנחנו לא נרגעים. זה משבש אותנו, הדבר הזה. נטע, את היית מהממת. נכון, חברים? שבאתם והקשבתם. היה בלשוי ברמה של בלשוי, מה זה בלשוי? בלשוי עומד שם בצד וככה, כמו שאומרים ברוסית, מעשן ככה בלחץ, מסתכל עלייך. נכון, מיכאל? אפילו מיכאל התחבר, הוא אמר, יש לי שתי פגישות, אבל אני אמצא זמן ואני אתחבר. מה אתה אומר, מיכאל? אני, מכיוון שאני נכנס לישיבת צוות שמתחילה בעוד פחות מ-10 דקות, נטע, אני... אשתף אותך בכמה מחשבות, וזה לא רגיל אצל טניה קודם כל, את מצליחה לרגש ברמות, ואני בטוח שאני לא היחיד שיוצא מכאן, וכמו שמרגרט מיד אמרה לפני הרבה שנים, האדמה זזה מתחת לרגליים. אז את צעירה, אז מרגרט מיד לדעתי לא נלמדה אצלך בכיתות, אבל מרגרט מיד מפורסם בין השאר בגלל הביטוי הזה, the earth, שוק, זה לא, אני לא מצטט אותה מדויק, אז אני מתנצל, אבל בחלק מזה את אשמה, כי הצלחת לרגש. קשה להשתחרר בשיעור שנתת, או בסשן הזה שנתת, מהמסע האישי שלך, ובמסרים שלך על שיווק. אי אפשר למעשה להפריד בין השניים. הבולשוי האישי שלך, לא הבולשוי בהקשר של הפרויקט שעשית, אבל הבולשוי האישי שלך, הגדול ברוסית, שלך, מה שהרים אותך, והבולשוי בהקשר של שיווק, לא ניתנים להפרדה. זה מה שעושה אותך מדהימה. אם היה לי כובע, הייתי מוריד אותו, כי את לא מפרידה.
אל תפרידי, תישארי כמו שאת. אל תפרידי בשיווק בין מי שאת ומה שהפרויקטים שלך. כי זה הייחודי שבך. שאין אצלך שני חדרים. יש חדר אחד, הוא כולל אותך, הוא כולל את שיטת השיווק שלך. זאת תהיה ההצלחה שלך ב-70 שנה הקרובות. אז התרומה שלי לך על מה שאת תרמת לנו היא בפידבק האישי. תודה לך. תודה לך, ממש. ריגשת אותי מאוד. תודה. את ריגשת אותנו. תודה רבה. תניה, תודה רבה. להתראות. תודה שהזמנת. תודה, מיכאל. תודה. בהצלחה. תודה. להתראות, סליחה. תודה. וואו, באמת, את יודעת, נטע, זה, אני הקשבתי לפירורים של המצגת הזאת שלך, כשדיברנו, וזה ריגש אותי אז, אבל עכשיו כשאת הנגשת את זה בצורה כזאת שלמה, ממש עשית סטורי טלינג, ובאמת זה מדהים איך שהתמודדת עם השידים שלך, כי הרבה פעמים אנחנו מפחדים באמת מהצל של עצמנו. ואת אמרת את זה, בואו נהפוך את הצל למשהו יפה. בואו נתגאה בצל שלנו. זה לא קל הדבר הזה. האמת היא, היו הרבה נקודות שגם אני במפגש שלי דיברתי עליהן. את לא היית במפגש שלי, נכון? גם אני אמרתי שהנשימה זה הבסיס, כי אני עושה יוגה המון שנים, וגם אני אמרתי שם שכשאתם בלחץ ומפחדים ולא יודעים וכל דבר, תחזרו לדבר הכי בסיסי כמו נשימה, או לדבר שאתם הכי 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 מרגישים שם בבית, אתם. וזה מדהים, כי את אמרת בדיוק את אותו דבר, זה פשוט כל כך ריגש אותי שאנחנו באותו ראש. אני ממש נדהמתי מהדברים שסיפרת, זה גם מסע אישי, גם דוגמה אישית, וגם כל כך הרבה טיפים נתת לנו. כל הכבוד לך, באמת, השקעת. דפנה, מה את אומרת? האמת שאני לא הכרתי את כל הסיפור, ואני אני רוצה לחשוב על זה קצת, לעצמי, כאילו, עם המסע שלי, מעניין מאוד. אני אדבר עם נטע על זה ככה בני. זהו, תודה רבה, היה מרתק ומאלף. תודה רבה לך, דפנה. איה, מה את אומרת? אני אומרת שחיכיתי למיטאפ הזה כל כך הרבה זמן, ואני זוכרת שישבנו ודיברנו אחרי המיטאפ שאני עברתי, ואמרת, אוקיי, יש לי אומץ עכשיו, ואני כל כך גאה בך על מה שעברת פה היום, כי זה היה באמת מסע פנימי, ושאפשר לקחת ממנו תובנות גם לכל מסע פנימי של מישהו אחר, וזה מעורר השראה, וזה פשוט כיף לשמוע אותך תמיד, ותודה. על כל הזמן והמצגת המהממת ועל עלייך. חכה לקפה שלנו כדי שנתחיל לקדם את ה... ואני באמת רוצה לתת קרדיט, שבאמת רק בזכותך היה לי אומץ. עשיתי את זה כל כך יפה וכל כך חשוב ומרגש וספונטני. את עשית את זה מהמם, זה היה פשוט מיטאפ מאוד מרגש מבחינתי. תודה. לגמרי. נילי, את רוצה להגיד משהו לאחותך? מאוד הופתעתי בין הדיסקרפנס של איך שאני תופסת אותה, לאיך שהיא לקחה את הפן המקצועי, כי בולשוי זה הפוך מאיך שאני תופסת את נטע כאחות. אז זה היה מאוד מפתיע. ומבחינת המקצועיות יסודיות שהגיעה למקום הזה, זה לא מפתיע אותי.
טוב, תראי, אנחנו פה עשינו משהו מאוד מיוחד בנוסף למיטאפ, את פתחת את עצמך למשפחה שלך קודם כל. מסתבר שהם לא מכירים את הצדדים האלה שלך. גם אחותי הגדולה פה רותי, אחותי קטנה נילי, ואימא שלי. וגם הם היו מאוד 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 פרגנו, והם היו חלק מהמסע, והיו שם לאורך כל השנים, אולי הם לא זוכרות באמת את הנקודות ציון. זה באמת היה עסק של 15 שנה, באמת היה המון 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 דברים, אבל אני חושבת שמה שהגעתי, זה הרבה בזכות המשפחה שתומכת. שמאמינה ורוצה ומגיל קטן אומרת ש, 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 שאני יכולה ו, ושאני אצליח ושאני אתעקש על זה וגם אהבת הבלט מאימא שלי גם שתי אחיות שלי רוקדות ותמיד היה בבית ואימא שלך פה ציפי אנחנו נשמח אם יפתחי מיקרופון ותגידי משהו הייתה מאוד רגשת אותי חלק מהדברים ידעתי, אבל לא עד, עד, עד העומק הזה, ושפו גדול, אוהבת אותך. תודה, אימא. או, איזה אימא מהממת. תודה, yeah. ציפי. יש לך באמת בת מאוד מיוחדת. אור שלח לך שאלה. שלח, שלחה, אור? נטע, כל הכבוד לך. כיף לשמוע אותך. יואו, התגעגעתי אלייך ממש. גם אני. אז האמת היא שעל חלום הבא, אני ממש חושבת על זה, כי גם כשעבדתי על המצגת, וגם מאז שחזרתי, אני מקבלת עדיין טלפונים לעשות אימונים אישיים, וגם לחלק חזרתי, לחלק מהבנות שאני אוהבת חזרתי, אבל כל המסע הזה של ה... שהעסק שלי גרם לי להתאהב מאוד מאוד בשיווק. למדתי את השיווק 15 שנה מהמקום שלי שאני צריכה אותו, והשנה שלמדתי שיווק אחרת, וראיתי את כל הפנים היצירתיות והמדהימות, ואת כלל האפשרויות, זה מאוד מאוד מדגדג לי לעבוד בשיווק. אבל גם משהו בשיווק מרגיש לי קצת גם מנותק מהגוף, לשבת כל היום מול מסך, עם כל הזמן בהתלבטות. אני אשמח לדבר איתך על דבר כזה. תודה. שאלה? קודם כל, שיווק זה דרך החיים. אנחנו צריכים ללמוד, לשווק את עצמנו, למתק את עצמנו, לספר את עצמנו. אז אי אפשר להתנתק מזה, זה כמו שאת אמרת, אוקיי, יש לי צל, מה, אני אברח ממנו. גם דרך אגב, המצגת שלי הסתיימה בתמונה של פיטר פן עם הצל שלו, שהוא ניסה להיפרד ממנו, ואמרתי, אי אפשר להיפרד מהצל, גם אפילו פיטר פן לא הצליח, אז מה? אז צריך להתיידד עם הצל שלנו. נכון. והשיווק זה דרך שלנו להראות את עצמנו לעולם, להציע, ככה שירצו אותנו. זה משהו דרך אגב שהתחלתי לדבר עם הילדים שלי על זה. כן. אני יכולה לספר לכם סיפור קצר. כשהגענו לבנימינה, אז התחלתי... יש איזו בעיה רק עם המיקרופון שלך, עושה רעש. אולי תתקרבי. כשהגענו לבנימינה, התחלתי לקרוא ספר שנקרא שיווק עצמי. ובזמנו הבן שלי קטן, הבן שלי הגדול, לוי נכנס לזה לגן, והוא ככה היה קשה למצוא חברים, הוא לא ידע את מי להזמין, הוא התבייש מאוד להזמין אליו, וכל החבר שהצאתי, הוא אמר לו, הוא היה מאוד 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 התבייש. אז קראתי אז את הספר על השיווק, על השיווק עצמי, על מה שצריך לעשות, ו... והגעתי לגן, אז ראיתי איזה חבר שהוא, אז הזמנתי אותו, ואז כשהוא הגיע אלינו, אז כל דבר שהם עשו, קפצו לטרמפולינה, שיחקו בקביעות, אכלו ממתקים, כל דבר גם צילמתי,
כי היה כתוב בספר שצריך ממש לתעד את כל דבר, שיהיה משהו מוחשי וויזואלי, וגם סיסמה, שסיסמאות זה מאוד חשוב. ואז אמרתי לו, החלטתי שהסיסמה תהיה, החלטתי שאני משווקת את לוי, והסיסמה תהיה הכי כיף אצל לוי. אז כל הזמן אמרתי, נכון הכי כיף אצל לוי, נכון הכי כיף אצל לוי, נכון הכי כיף אצל לוי, ויום אחרי זה הלכתי לגן, והראיתי לגננת, והראיתי לשאר הילדים את התמונות, וגם לוי וגם החבר מאוד צמחו, ואמרתי, הכי כיף אצל לוי, הכי כיף אצל לוי. ובאותו יום כבר התקשרו אליי כמה אמאות לקבוע, ואז לוי מאוד מאוד שמח, כי הוא לא רצה להזמין, אבל הוא כן רצה שיבואו, פשוט להתבייש. ואז עשיתי אותו דבר לגן עם אחרים, כל פעם צילמתי, הראיתי בגן, סיפרתי וכל הזמן, עד שיום אחד גם שמעתי בגן לבד, שמישהי אמרה, הכי כיף אצל אבי. ואז ידעתי שהשיווק עובד, יש סיסמה טובה שחוזרת על עצמה, יש איזה עניין ויזואלי, יש חזרתיות, המסר עובר. בסדר, אגב, יובל נורא חררי גם כן כתב על זה, שאם חוזרים על משהו מספיק הרבה פעמים, זה הופך להיות אמת. נכון, נכון. אז כל הכבוד, נטע. אז אין לך מה לפחד יותר. נכון, זה היה הכי מפחיד נראה לי מכל הדברים. להעביר את המיטאפ. ואנחנו מצפים למיטאפ הבא שלך. אנחנו לא מבטרים עליו. את שמת לעצמך רב גבוה, ואנחנו פה בשביל זה. לעודד אותך. תודה רבה לכולם, תודה רבה לנטע שהשקיע המון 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 כוח נפשי ומחשבה, והכל זה בשביל עצמך, קבלי את זה, זה מתנה שעשית לעצמך, ואנחנו פה זכינו לראות את הנס הזה. תודה רבה לכל החברים ולמשפחה, ונפגש. היי, תודה לך, תניה, ממש, על העידוד ועל הפרק. ותודה למיכל שפירה, ותודה שאנחנו פה והכרנו, אנחנו בלשוי, לא לשכוח. ניפגש ביום ראשון? ברור. ברור. אז לילה טוב לכולם. לילה טוב, תודה רבה.